שלק, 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 שלק. הרבה קווים הוא משאיר חופשי, הוא לא סוגר, ואז עם הגרפית הוא משלים. נעשה דבר כזה. את זה הוא עושה בקו אחד. אני יודע לזהות שהוא עשה את זה בקו אחד, כי אין כאן פינות, יש כאן פינות מעוגלות. זה לא ככה וככה. אז נעשה דבר כזה. אני אוהב את זה שהוא משאיר פתוח, אז נעשה גם סימון קטן של הפילטרום. פה הוא עשה את זה בשלוש קווים, אפילו יותר V כזאת, ואז גם דבר כזה. אהבתי את השפתיים, כאילו ניפח אותם. הנה, אני כבר למדתי משהו חדש. בחיים לא עשיתי שפתיים ככה. אתם תראו תכף עם הגרפית כל מיני דברים שהוא עשה שעוזרים עוד יותר לסמן את האנטומיה. וואי, מצחיק איך הבן אדם הזה פשוט מתפזר. איזה כיף. נעשה דבר כזה, יד על יד, לא כזה חשוב. אבל חמוד, כן, שעון, תכשיטים, חזה. אפשר להיות קצת יותר אבסטרקטי ונלך לבחור. אפילו עד לכאן. האף שלו גדול, אף גדול, רחב. חשוב לדייק, כי גדול לא אומר יותר מדי, איך גדול בדיוק, גדול רוחב, גדול שם. עיניים צפופות, סטלני כזה, רחוקות אחת מהשנייה. שזה לא יבלבל, התכוונתי צפופות והכוונה שהן סגורות, כי צפופות אחת לשנייה זה קרובות אחת לשנייה, אז התכוונתי שהן דווקא מצומצמות בגודל אבל רחוקות אחת מהשנייה, וזה מה שנותן לו גם את קצת סטלן, קצת לא הגאון הדור. תשמעו, זה לא האומן עם הקווים הכי יפים וכן הלאה וכן הלאה, אבל הבחור עושה את העבודה, וזה מה שאנחנו צריכים ללמוד ממנו לפעמים. אנחנו נמצאים בסיטואציות כאלה שאנחנו צריכים לבצע את העבודה מבלי עכשיו יותר מדי להתייפייף, ואומנות וזה, יש אירועים כאלה שאנחנו נדרשים פשוט לספק את המוצר, ואין מה לעשות, אומנים כאלה יודעים לעשות את זה בצורה הכי טובה. הם באים תקתק, ואם אנחנו נחזק אצלנו את החוש הזה של התקתקנות, קודם כל אנחנו נחסוך באנרגיה יצירתית. אנחנו פחות נהיה מתוסכלים לזה שאנחנו צריכים לצייר עוד בן אדם ועוד בן אדם אחרי הזמן של האירוע, כי לפעמים יש את האילוצים האלה, גם כשזה כתוב בחוזה זה פשוט קורה כל הזמן, ולפעמים אנחנו רוצים לעשות טובה למישהו, ולפעמים זה ולפעמים זה. אז זה עצם זה שיש לנו את הדברים האלה, אנחנו בעצם יכולים לזרוק את הקווים כמו שהוא זורק, וכאילו הלאה בבאללה, יאללה, יש ציור, הנה, כך. זה קורה, וזה מעולה שיש לנו את האפשרות הזאת. שימו לב, איזה כיף, הכי פיזור שיש. וואלה, נהניתי. אנחנו תכף נעשה עוד לייב, כי אנחנו צריכים גם להשלים את היום השלישי. כל מי שרוצה להיכנס לאתגר, אז זה בדיסקריפשן, בתיאור של הסרטון הזה. קבלו איזה ציור כיפי, וגם עכשיו אני יודע לצייר זוג גם בצורה הזו ובצורה משוחררת. דיברתי קודם כל על הגרפית וכמה זה באמת חשוב פה בציור, אז עכשיו אני אראה לכם. אז קודם כל הגרפית,
עזר לו לקבע את כל השטח הזה ועוד יותר להוציא את הפנים החוצה, והמון המון סימונים של אנטומיה, כמו כאן, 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 גשר, הצל שבא מפה, השפתיים, זה השפתיים תחת, עוד יותר להראות את הגלוליות שקורית פה. כמובן זה וזה, אפילו יש לו בהיר יותר, כמו B2 עכשיו. זה B2, וזה גם, דיברתי גם על זה. יש לנו בעצם את כל החלק הזה שהפה יוצא, אתם יכולים לראות שהפה יוצא בעצם מהקו של הגולגולת, אז אלה שני הקווים האלה, זה וזה. ויש לנו גם את הבחור, גם אותו סיפור, לא משהו מיוחד. שימו לב מה הוא עשה פה, הוא לא רצה לסגור עם השחור כי אז זה יתמזג, אז מה שהוא עשה, הוא עשה כאן את הזקן ואז פשוט עם הגרפית, יפה. זה נגיד שיקול דעת של צייר, למרות שבמציאות הזקן הזה ממשיך ואמור להסתיר, אבל הוא קיבל כאן שיקול דעת ועשה כאן הפרדה טונלית וקווית כדי שזה לא יתמזג עם הריסים. אז הוא השאיר את זה פתוח ורק מקושקש עם הגרפית. ככה יש כאן ערך טונאלי נמוך יותר לעומת השחור של הזקן והריסים, ואז בעצם קל לנו לקרוא את הסיטואציה יותר. אז זה נגיד החלטה חכמה, ואומר גם על האומן שהוא מפעיל שיקול דעת ולא סתם זורק קווים כמו שזה נראה, לא סתם גם בחרתי אותו. וזהו, אז זה היום השני, מקווה שזה עזר למישהו, ונפלא. אני אשתף את זה בקבוצה של האתגר. תודה רבה שצפיתם, ושיהיה לכם יום נפלא.